תודה שהצטרפתם אלינו. יום שני, שעה 2:30 בצהריים, הפועל רובי שפירא חיפה מארחת את הפועל טירת כרמל במגרש העירוני בג'סר א-זרקא למחזור השני של ליגה ג' שומרון. הפועל חיפה מגיעה לאחר ניצחון 3-0 על הפועל עוספיה, ומנגד הפועל טירת כרמל לאחר ניצחון מרשים 6-2 על עירוני ברטה. להפועל טירת כרמל יחסר השחקן שימי פרץ שקיבל אדום בדקה ה-90 של המשחק. בהפועל רובי יודעים שרק ניצחון יוציא אותם מרוצים ולעבור משוכה מאוד קשה בדמותה של הפועל טירת כרמל המצוינת. טירה מנגד רוצים להוכיח שהפסד הגביע היה מקרי בהחלט וירצו לאסוף עוד 3 נקודות כדי להיצמד ליריבתה עירוני מכבי. השופט בודק שהכל מוכן והכל בסדר ומוציא את המשחק לדרך. עיבוד כדור של רובי שפירא חיפה מוציא טירת כרמל למתפרצת. יוני רנגוויץ מהקו מנסה לבעוט ענן פרו, מצליח להגיע לכדור ולאגרף אותו, וכפיר ליבוביץ' מרחיק. התקפה של רובי שפירא חיפה נמצאת אפק מצליח מוכן, השופט אומר כדור שוער. כפיר ליבוביץ' מרים את הכדור הזה יפה מאוד, נגיחה אבל אפק מצליח עדיין נמצא במקום. עוד התקפה של רובי חיפה עם לחץ, כפיר ליבוביץ' מצליח להכניס את הכדור פנימה, אך יש נבדל. עוד הרמה, איתן יואש בועט על גופו של אפק מצליח, הוא מונע שער גדול. נדיב סימן טוב מנסה לבדוק אם ענן פרו מוכן, והוא מוצא אותו אכן מוכן. אפק מצליח יצא לכדור, מאגרף אותו, סגי חייט יכול לבעוט לשער, אבל הוא מעדיף להרים את זה, והכדור הזה יוצא החוצה. נתי לוי מנסה למצוא את ענן פרו, אבל הוא מוצא אותו מוכן. כפיר ליבוביץ' בביתה חופשית, בועט, אפק מצליח נמצא במקום. עוד התקפה של רובי שפירא, ואפק עוד הפעם יוצא מצוין. עוד הרמת כדור, עוד יציאה שאפק מצליח מצוינת. וכפיר ליבוביץ' מנסה למסור, אבל הכדור יוצא לקרן. אנחנו עוברים למחצית השנייה, 0-0 במחצית הראשונה. עוד התקפה של רובי שפירא, אפק מצליח, אבל הכדור הזה בנבדל. אין שער, אפק מצליח גם לא זז ממש. חלק מהמות שקרו במהלך המשחק, השופט מראה לפר שמילוביץ' את הדרך החוצה. עוד כמה חילופי מילים בין ג'קי שריקי לפר שמילוביץ'. השופט אומר לו להירגע ואומר לו לצאת, וככה גם המאמן ג'קי שריקי. בסופו של דבר המפתח מתערב ומוציא את פר החוצה. עוד הרמה, איתן יואש מנסה לבעוט לא טוב, אפק מצליח, קולט את הכדור הזה. כדור מצוינת, אפק מצליח, יוצא מצוין. משחק גדול של השוער הזה. כפיר ליבוביץ' בביתה חופשית, כובש 1-0 בדקה ה-90. שער מדהים של כפיר ליבוביץ'. קודם לכן הייתה נגיעת יד של נדיב סימן טוב מהרמה של יוני יוסיפוביץ', וכפיר ליבוביץ' מתרגם את השער הזה, תוכן את הנגיעה הזאתי לשער 1-0 הפועל רובי שפירא חיפה. אפשר לראות כמה הקהל שמח. בואו נראה עוד פעם את השידור החוזר הזה. כפיר ליבוביץ' לפינה רחוקה של השוער, ואפשר לראות שהשחקנים מתוסכלים, לא יודעים איפה זה נפל עליהם בדקה ה-90, והשופט שורק לסיום המשחק. הפועל רובי שפירא 1, הפועל טירת כרמל 0, ואפשר לראות את השמחה של הקהל ושל השחקנים בלבן. מנגד את הפועל טירת כרמל יורדים מאוכזבים, אבל ללא ספק אפשר להגיד שזהו ניצחון שכולו הפסד.